לב הנאי ואור בשרו, ועמוק אין מראה מן האור. רש"י, לא ידעתי פירושו. מה פירוש, מה הוא לא יודע? זה עברית ברורה. טוב, הרמב"ן מסביר, אפילו פה עיקר שפתי חכמים מסביר. רש"י לא יודע פירושו. אלא הוא לא כהן, הוא לא בעל רוח הקודש. אבל, אגב, הרמב״ם אומר שדיני נגעים קיימים גם בזמננו, אבל אין לנו כהנים שמבינים בזה. אמרו כבר דרך דרוש על מה שרש"י לא ידע פירושו. ואם בארת לבנה היא ואור בשרו, ועמוק אין מראה מן האור. זה לא עמוק. זה שטחי. אומר רש"י, אני לא יודע. הוא לא היה רש"י בשיעור היום בצהריים. שלפעמים יש אדם, הוא נגוע מבחוץ, הוא טהור מבפנים. ולפעמים אדם הוא טהור מבחוץ, והוא נגוע מבפנים. איך אפשר לדעת אם הוא נגוע מבחוץ וגם מבפנים או לא מבפנים? רש"י אומר, אני לא יודע. רגע, ואני כן יודע? אגב, אני לא יודע. מי יודע? הרב קוק, שהוא כהן. כותב רבנו הרב ציונה, הוא בא הכהן הגדול וטיהר את הנגע. הדור הזה נגוע, כפירה, עבירות, קטסטרופה. בא הרב קוק, הסתכל ואמר, בפנים זה בסדר. איך הוא ידע? רוח הקודש, הכהן הגדול. בחוץ לארץ הוא לא ידע. בחוץ לארץ הוא התלבט. הדור נגוע, מבחוץ, זה רואים, זה כל אחד יודע. בפנים או לא בפנים? בפנים, חרדים. לא בפנים, רב קוק. הגיע לארץ, פסק. בפנים הוא לא נגוע. זה הספר עקבי הצום. אם לא תדעי לך היפה בנשים, צאי לך בעקבי הצום. פעם סיפרתי, הרב הלל סייטלין, איזה גאון עולם, תמיד חכם גדול, בעל תשובה, בעל כישרון ספרותי מופלא, כותב כל כך יפה, בפולניה, ורשה, בא לארץ לראיין את הרב זוננפלד, ראש הקנאים, ואת הרב קוק. לא אמר שטרי עיתון שטויות. אמר הרב זוננפלד, מה כבודו חושב על הדור הצעיר בארץ? בחורים אידיאליסטים, אבל הם עוזים עבירות. צריך להילחם נגדם בכל תוקף. הרב סלייט. זה נכון שהם פושעים וחוטאים, אבל בפנים הם טובים. אמר לו הרב זוננפלד, לא פוסקים על פי הבפנים, פוסקים על פי הבחוץ. בעדי קו שדרך מנה מלאך עם הסודות של הקדוש ברוך הוא, לא פוסקים. לא פוסקים על פי נשמות, פוסקים על פי בפועל, ובפועל הם מהרסים
וצריך להילחם נגדם. ראיין את הרב קוק. מה כבודו אומר על הבחורים הצעירים בונים את הארץ? אידיאליסטים גדולים. אבל הם חוטאים, הם פושעים. צריך להילחם נגדם. אמר הרב קוק, אבל בנשמה הם טובים. לא פוסקים על פי נשמה. בדי, ככה עושה עיתונאי, הופך. בדי כבשי דרך מנה מלאך. לא פוסקים על פי נשמה, פוסקים על פי מעשים, מעשים מקולקלים, צריך להילחם בכל תוקף. אמר הרב קוק, בדור הזה פוסקים על פי נשמה. מכה לא צפויה. אמר לו הרב הלל סייטלין, למה? אמר לו הרב קוק, קראתי את ההספד שלך על ברנר. מכה שנייה לא צפויה. סוגריים. מה ההספד של הרב סייטלין על ברנר? ברנר כופיר, אפיקורוס, מלך הכופרים ואפיקורסים. אמר הרב הצייטלין בהספד על ברנר, יש לי חבר, תלמיד חכם, הוא מלמד זכות על החילונים, אבל כשזה מגיע לברנר, הוא תוקף אותו בצורה מאוד קשה. סיפרתי לתלמיד החכם הזה סיפור, לא להתבלבל, סיפור תוך סיפור תוך סיפור. היה רב אחד גדול, הרב דודוביץ', מישהו שאל אותו שאלה הלכתית, עיין עיין, אמנם פוסקים שאסור הרבה, אבל מותר, מותר. עוד פעם זה קרה, שאלה, אמנם אחרונים מחמירים, אבל אין סיבה, מותר. ועוד פעם, התחיל לבדוק, וראה שפוסקים הרבה פעמים אסור, וזה מותר. התחיל לפרק פסקים ולתיר. בהתחלה החכמים אמרו, תמיד זה ככה. כל רב לפעמים מתיר, אסור, אוסר. אבל הוא הולך ומפרק שיטתית. עשו אספת רבנים גדולה. ואמרו, בדרך הזאת הוא יהרוס את הכל. במיוחד רב אחד. דיבר בתקיפות עצומה נגדו. הוא יהרוס כל אושיות התורה. צריך מיד להחרים אותו. ואז חיכו לראש הרבנים שידבר. אמר לרב הצעיר, מה שכבודו אמר, זה בשם אביו, כבוד הרב אביו, אמר לו לומר. וכן, אביו, אבי אמר לי לומר. אביו, מה הוא עושה כשהוא קם בבוקר? הוא הולך לתפילה, אחרי התפילה, ארוחת בוקר, אחרי ארוחת בוקר, ענייני הקהילה, אחר כך, ארוחת צהריים, אחר כך, מנוחה, אחר כך, מנחה, אחר כך, לומד תורה, אחר כך, מריב, אחר כך, אוכל, אחר כך, לומד, הולך לישון. אם כן, אביו של כבודו ישן ככל אדם, אוכל ככל אדם, ונח ככל אדם. והוא מעז לדבר נגד הרב דודוביץ' שלא אוכל כלום ולא ישן כלום, ויומם ולילה עוסק בתורה ומסר את הנפש על התורה, הוא מעז לדבר נגדו. כולם הורידו את הראש ויצאו. זה סיפר הרב צייטלין לחברו שדיבר נגד ברנר. אמר חברו הרב, מה זה קשור לברנר? וכי ברנר הוא כמו הרב דודוביץ'. אמרתי לו, כבודו גם חי ככל אדם, ישן ככל אדם, אוכל ככל אדם. וכשחסר לו משהו בחיים הוא צועק, גוואלד, אוי, חסר לי.
וכבודו מעיז לדבר על הברנר שנהרג בשביל עם ישראל, בשביל ארץ ישראל, והערבים עשו פוגרום והביאו אבטומוביל, אמרו לו עלה, אמר אני לא עלה, אני לא בורח, ונרצח על ידי ערבים. כבודו מעיז לדבר נגד ברנר? אבל אמר לי חברי, אבל הוא עשה הרבה עבירות. עניתי לו, והוא רחום יכפר עוונו. עד כאן ההספד על ברנר. אמר הרב קוק לרב צייטלין, קראתי את ההספד שלך על ברנר. אמר הרב צייטלין לרב קוק, בסדר, ברנר זה מיוחד. בדור הזה יש הרבה ברנר. עד כאן הרעיון של הרב צייטלין. בדור הזה, בדורות הקודמים זה לא ככה. רקוב בחוץ, רקוב בפנים. טהור בחוץ, טהור בפנים. בדור הזה יש טהור בחוץ, רקוב בפנים. ויש רקוב בחוץ וטהור בפנים. כמו שאמרתי בצהריים. אבל רש"י לא היה בצהריים. לא אמרתי בשמי. אמרתי בשם הרב קוק. והכהן הוא חייב לדעת מה קורה בפנים, לא רק מה קורה בחוץ. ויש לו רוח הקודש של כהן. שיחות הרב ציודה, תזריע, סדרה ב' תבשין למד ג' סעיף 11. כשמופיע מצב פסיכו-פיזיולוגי, גם פיזיולוגי, גם שיחו פנימי. חולני זה, יש צורך בטיפול מיוחד ממקור הקודש על ידי אנשי קודש. זאת תהיה תורת המצורה ביום תארתו, והובה אל הכהן. המפתח הוא הסתכלות דקה באבעבועות האלה, וראה הכהן. מתוך הפצת אור ממקור הקודש יש אפשרות של טיפול פרטי באיש פרטי, מתוך הבחנה מקדשית והרגשה עליונה של כהן עובד השם, מתברר מה קורה בפסיכופיזיולוגיה של אדם המדבר, לשון הרע, כן, אדם המדבר, ומה צריך להיות הטיפול בו. התפיסה הזאת מתחילה מהנפש וממנה אל הגוף, עד כדי בירור מדעי אלוקי אמיתי והבחנה בין טומאה לטהרה. אם כן, זה משהו מיוחד של הכהן, פסיכופיזיולוגי פנימי. בשביל זה צריך כהן. למה? כי יש לו רוח הקודש. אבל הכהן יש לו מעלה מיוחדת. עין טובה. הווה מתלמידיו של אהרון. אוהב שלום ורודף שלום. אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. הכהן אוהב את הבריות. אוהב באמת. כל השבטים הם על ליבו. כל 12 השבטים. למה אומרים חז"ל? בגלל ושמח בליבו. משה רבינו לא רצה לקבל את השליחות. התווכח, ריבונו של עולם. בסוף אמר לו ריבונו של עולם, אהרון בא לקראתך ושמח בליבו. אמר משה רבינו, אני מסכים. יצא המרצע מן השק. משה רבינו לא רצה לצער את אהרון, שהוא מבוגר ממנו,
אז למה שהוא לא יהיה מנהיג? והוא היה כל הזמן במצרים. 60 שנה, ומשה רבינו היה במדיין, לא יודע איפה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה תראה, הוא יבוא, הוא ישמח. ואם הוא ישמח, שאלה אם ישמח בליבו, הקדוש ברוך הוא אומר, הוא ישמח בליבו. אז אני מסכים. אהרון, אין לו פירור, פירור של קנאה ושנאה. מה, ובין אחים יכול להיות מריבות? מלא! אני מכיר סיפור. שני אחים רבו, ואחד הרג את השני. שמעתם? ראו זרתם. יש לפעמים אדם הוא מת, משאיר ירושה, מריבות בין ההורים, אחים, שנאת מוות. אמרתי, אם המת היה יודע, מה יקרה? הוא לא היה מת. קיבלנו ירושה, אחי ואני. והיה מספר, 41 אגורות. איך מחלקים לשתיים? אגורה. אמר לי, אחי, אתה הבכור. אני מוותר לך על חצי אגורה. הוא מכיר את אחי, זה שם, זה שם, על יד הקיר. נכון, הוא כזה? זהב. אמנם חצי אגורה זה לא הרבה, אבל גם יותר מזה. אז אהרון, הוא אוהב את הבריות. עיין מסילת ישרים, סוף פרק י"ט, על הסנגוריה, על הכלל, על אהבת הכלל, על הכהן הגדול שאוהב את כולם. ולכן הוא יכול לדון לקו זכות, ולא על פי החיצוני. זה לא קל לדון לקו זכות. היום סיפרתי סיפור. אמיתי. שטחן בית וגן, שידוך. בחורה, בחור. טוב, קיבל דמי שידוך, הכל טוב. הורי הקלה, לא. חקרנו, והאבא של החתן גנב ספר תורה. מה השם החתן? לא רוצים. מה זה? תלמיד חכם, מפורסם, מכובד, בבית וגן. הוא כתב, גנב ספר תורה. איפה הוא גנב? באמריקה. חקר, חקר, הגיע לבית הכנסת, טלפן לרב. הוא גנב ספר תורה. גם ממי שמעתם מהרב? טלפן לרב, הוא גנב ספר תורה. אני לא ראיתי אותו גונב ספר תורה. זה הגבאי סיפר. אפשר את טלפון של הגבאי, לחפש. אחרי חודש טלפון של הגבאי, בסוף טלפון לגבאי. כבוד הגבאי, הוא גנב ספר תורה. אני לא ראיתי. שמעתי מראש הקהל. ראש הקהל, הוא גנב ספר תורה. לא, הוא גנב ספר עם דברי תורה. ספר תורה. A Torah book. זה ספר תורה. זה כבר לא ספר תורה. רגע, אתה ראש הקהל, ראית שהוא גנב ספר? לא. מי שירגן שיעור. יש אחד תלמיד חכם מארגן שיעור. כל פעם שרב גדול מארגן שיעור. הוא סיפר לי. הוא סיפר. הוא אמר לכולם. אפשר לדבר איתו, כן. הוא גנב ספר? לא. הוא אמר דבר תורה כל כך נפלא. אמרתי, בחיוב, זה לא יכול להיות שהוא המציא את זה. הוא גנב מזה ספר. הבנתם? מי זה רב סרן שמועתי?
וסיפורים כאלה. יש הרבה הרבה. ראיתי יוטיוב באנגלית באוטובוס. ילדה קטנה יושבת על כיסא ויש אישה עומדת, מסתכלת על הילדה. הילדה לא מתרגשת, לא קמה. היא אומרת, איי. No respect. No respect. אין כבוד בדור הזה. והשכן אומר, לא. לא, כולם מקטרים על הילדה. איזה חוצפה, איזה התנהגות. וילדה בוהה, לא אכפת לה, מצפצפת עליהם. בסוף באה כנראה אימא של הילדה, עם כיסא גלגלים, מרימה את הילדה, שמה לה כיסא גלגלים. ושלושת האנשים האלה, גמרנו, סותמים את הפה. אל תדברו כל כך הרבה, לפני שאתם בודקים. וכן הלאה. אם כן, צריך לדון לקו זכות. זה... הכהן, הוא יודע לעשות את זה. גם כלפי הקדוש ברוך הוא, רבי עקיבא. לא רצו לתת לו הכנסת אורחים, גם זו לטובה. נכבה נר, גם זו לטובה. טרפו לו את התרנגול, גם זו לטובה. טרפו לו את החמור, גם זו לטובה. בסוף היה אויב. אמרתי לכם, גם זו לטובה. יש מדרש פליאה. כל יהודי טוב אינו אוכל, אלא מן הגזל ומן המבושל, ואומר כל יום כדר לעומר. פירוש, גזל, גם זו לא טובה. מבושל, מסתפק במה שיש לו. כדר לעומר, כל דוד רחמנה לתו אביו. ואתם מאמינים שיש מדרש כזה? אבל זה ספר מדרש פליאה. שבפנים יש מדרשים אמיתיים, יש מדרשים המציאו. אין מדרש כזה. מה זה? אבל זה נחמד. רבי עקיבא. בן איש חי. על כל מראה עיני כהן. צדיקים מהפכים מידת הדין ומידת הרחמים. כי מאמינים שהכל לטובה. חכם, עיניו בראשו, דרוש, הנגע, מה יש בסוף המילה נגע? עין. תיקח את העין, תביא אותו לראשו, עונג. חכם, עיניו בראשו, העין, עיניו בראשו. הוא שם בראש. נגעים בית בית במשנה. אין רואים ביום מעונן. כתוב בספר גלילי זהב של הרב דוד מושקוביץ', הרב קוק שיבח אותו. עננים שחורים, צרות, אל תראה נגעים. נכון, היהודי הזה, הוא עושה דברים לא בסדר. אבל אתה יודע מה עבר עליו. איזה צרות עברו על היהודים. אל תמהר לשפוט אותו ביום מעונן. כהן הסומה באחד מעיניו לא יראה. כי כתוב עיני, שם נגעים בית ג' נכון, הוא צריך לראות בשני עיניים, גם את המעשה, גם את הסיבה.
לימוד זכות. אולי יש לו אויבים, אולי יש לו צרות, אולי אין לו פרנסה. אולי, כמו שאומר הרב קוק, רוח הזמן. י' ג' ג', וראה הכהן את הנגע. וראה הוא הכהן, כפילות. יהושעת מלכו, שיראו כולו. אתה רואה את הנגע? אבל תראה את כל הכהן. הדבר אמת מגור. הבדן את כל האדם לקו זכות. אתה תופס נקודה אחת, יוצא חובה. תראה את כל האדם. בילם, אפס קצה הוא תראה, וכולו לא תראה. נכון. תמיד אפשר למצוא. חיסרון. משך חוכמה. וראה את הנגע. וראה הכהן את הנגע. וראה הוא הכהן. את הנגע עצמו. וראה הוא איכות מצבו. כגון חתן זין ימי המשתה. זה היה חתן, אני משתה, אין לו נגיע. עזוב אותו, עזוב אותו. י' ג' ו' וראה הכהן ביום השביעי ולא פסע הנגע באור ותיארו הכהן. לא פסע הנגע. מה שלום פלוני? שהחולה? מצבו יציב. אוי ובוי, אוי ובוי, אוי ובוי. מצבו יציב. ברוך השם. ברוך השם, מצבו יציב. איך אתה מסתכל על זה? חצי כוס מלאה? חצי כוס ריקה? הכהן? מצבו יציב? הוא לא מדרדר? ותיאר את הנגע. י' ג' ת' רבי נחמן מקוסוב הצדיק מרגיש את הפגם. אמנם הוא לא כהן, הצדיק אצל החסידים. ויצא הכהן אל מחוץ למחנה. והנה נרפא נגע הצרעת. למה הכהן צריך לצאת מחוץ למחנה? ידידי הכהן, אתה יושב כל היום בבית המדרש. זה לא חוכמה ללמד חובה לאנשים. נראה אותך. נראה אותך בין הזמנים בבית של התלמיד הזה. נראה אותך. נראה אותך בשוק. איך אתה תתנהג. י"ד ל"ה, ובא אשר לו עמי הבית והגיד לכהן לאמור, כאן נגע נראה לי בבית, כאן נגע, אולי זה נגע, אולי זה לא נגע, רש"י, י"ד ל"ה אפילו תלמיד חכם שיודע שהוא נגע ודאי, לא יפסוק דבר ברור, לומר נגע נראה לי, אלא כן נגע נראה לי. נראה לי. אומרים חז"ל, מועד קטן, חטא, ולא לאורה, מלמד שאין רואים את הנגעים בלילה. אדם הוא במצב של לילה. אל תתחיל לחפש לו נגעים. הוא בבוץ. כמובן. גם הקדוש ברוך הוא מלמד זכות. סנהדרין מ"ד עמוד ב'. אבל זה נראה אחר כך. יש ספר סנגוריה.
הוא נמצא בעיטורי כהנים 107. הרב מרדכי ציון ערך אותו, סידר אותו. רם בישיבת שער השמיים. פה, לא רחוק. מקובל גדול. הרב שמעון הורוביץ. גדעון, לך בכוחך זה. מה כוחו של גדעון? למצרות. שבימיו היו ישראל בצרה, והיה מבקש הקדוש ברוך הוא אדם שילמוד זכות עליהם ולא היה מוצא, והיה הדור דל במצוות ומעשים טובים, כיוון שנמצא זכות, מיד אמר לו, לך בכוחך זה, בכוח זכות שנימדת על בניי. זה המעלה של גדעון. הושע. קח לך אשת זנות. בגמרא פסחים, ט"ז, בניך חטאו. אמר הושע, החליפם באומה אחרת. ואומר השם אל הושע, לך קח אשת זנונים, ויקח את גומר בת דבליים. לאחר שנולדו לו שני בנים, ובת אחת, אמר לו הקדוש ברוך הוא, לא היה לך למלון ממשה רבך, שכיוון שדיברתי עמו פירש מן האישה, אף אתה גדול עצמך ממנה. אמר לו, ריבונו של עולם, יש לי בנים ממנה, ואני יכול לגרשה. אמר הקדוש ברוך הוא, ומה אתה, ובניך בני זנונים, ישראל שהם בני בניי, בני אברהם, יצחק ויעקב, מארבע קניינים וכולו וכולו. ואתה אמרת, אבירם באומה אחרת. מגילה כ"ה עמוד ב', מעשה באחד שהיה קורא למעלה מרבי אליעזר, הודה את ירושלים את תועבותיה. זה פסוק, זה הפטרה. אמר לו רבי אליעזר, עד שאתה בודק בתועבות ירושלים, לך בדוק בתועבות אמא שלך. עברית היא בת ימינו. בדקו ומצאו בה שמת פסול. מדרש רבה. אמר רב ששת, יכולני לפתור את כל העולם מן הדין. מיום שחרב את המקדש ועד עכשיו, שנאמר, ושיכורת ולא מיין. שיכורים, מבולבלים, מרוב צרות. האומר יברכוך טובים. הרי זה מדרך אפיקורסות, אומר רש"י, שאינו כולל רשעים בשבחו של מקום, מגילה קפה. הרשעים הם לא עולה שבחו של מקום. הוא גם הביא את הרב קוק. סנהדרין הם ד' עמוד ב'. בשעה שאמר לו הקדוש ברוך הוא לישראל, לך אמור להם לישראל, אביך האמורי ואמך חיתית. איך אומרים בעברית מדוברת? אמא שלו ערבייה, נכון? איך אומרים? הכל יש מקור. לך אמור להם לישראל, אביך אמורי ואמך חיתית. אמרה רוח פסקונית לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אם יבואו אברהם ושרה ויעמדו לפניך, אתה אומר להם ומחלים אותם? נראה אותך אומר את זה לאברהם ושרה בפרצוף. עברית של ימינו. אומרת הגמרא, ומי אית לרשות הכולי?
ככה יש לו רשות לדבר על הקדוש ברוך הוא, המלאך הזה, גבריאל, אין, כן. דמר רבי יוסי בר חנינה, שלוש שמות יש לו. פסקון, איתמון, סיגרון. פסקון, שפוסק דברים כלפי מעלה. הוא פוסק בשביל הקדוש ברוך הוא. אל תגיד, כן תגיד. כמובן, כל זה ברשות הקדוש ברוך הוא. איתמון, שאותם אבונותיהם של ישראל. יש אבונות, אותם. אין אבונות. סיגרון, כיוון שסוגר, שוב אינו פותח. זה סופי. אין ערעור. כמובן, המלאך הזה הוא מלאך של הקדוש ברוך הוא. הכל הקדוש ברוך הוא. יומה ט' עמוד ב'. הכהן הגדול, כל הלילה הוא לומד תורה. ליל יום הכיפורים, לא להירדם. יקירי ירושלים, לא היו ישנים כל הלילה כדי שישמע כהן גדול הברה ולא תשנה חוטפתו, ברוך השם. אבא שאול אמר, אף בגבולין, מחוץ לירושלים, היו עושים כן, זכר למקדש. גם הם לא ישנו כל הלילה ליל יום הכיפורים, זכר למקדש. אלא שהיו חוטאים. רש"י, משחקים אנשים ונשים יחד ובאים לעבירה. זה מה שעשו ליל יום הכיפורים. כל הלילה ערים, גברים עם נשים וחוטאים יחד. איפה? נרדע. אמר לו אליהו לרב יהודה, אחבד הרב סלה חסידה. אמריתו, אתם אומרים, אמה אלוהתי משיח? תמיד ככה יהודים שואלים, נו, נו, מתי יבוא משיח? נו, מתי יבוא משיח? אומר אליהו הנביא, אתם שואלים מתי יבוא משיח? והאיבעול, כמה בתולת בנהרדע. ליל יום הכיפורים, זה מה שהם עושים. נבעלו בתולות. ואתה שואל מתי יבוא משיח? נכון. אמר לי רב יהודה, לאליהו הנביא, הקדוש ברוך הוא, מה היא אמר? ומה הקדוש ברוך הוא אומר על זה? אמר לי, לפתח חטאת רובץ. רש"י. יצר הרע מחטיאו בעל כוחו. אתם שומעים מה אומר הקדוש ברוך הוא? מה זה מחטיאו בעל כוחו? אין בחירה חופשית, כתוב ברמב״ם. הקדוש ברוך הוא למד רמב״ם. הוא היה בשיעור בצהריים. לפתח חטאת חובץ, יצר הרע מחטיאו בעל כוחו. ושטן, מה הוא אומר? סותמים לו את הפה, לא נותנים לו לדבר. ביום הכיפורים. כי שטן בגמטריה 350, השטן 364, והשנה זה 365. יום אחד הוא מבוטל, יום הכיפורים. יום הכיפורים לית לרשות לאסטונה. בגמטריה תלת 164, ותלת 164. יום העית לרשות לאסטונה, יום הכיפורים לית לרשות לאסטונה. סותמים לו את הפה. אז כמובן, לימוד זכות. אדם צריך ללמוד על אחרים, לא על עצמו. אף על פי שרבי נחמן אומר, גם על עצמו ללמד זכות.
לא ללמד צרות במובן להתיר לעצמו עבירות, זה לא הכוונה של רבי נחמן, אלא לא להאשים את עצמו. פעם בבחור, הפעם באמת מישיבה אחרת, הוא אומר לי, תראה, אני לומד כבר שנתיים שלוש בישיבה, אבל לפני שלמדתי בישיבה, הייתי הולך אל נשים פרוצות כל שבוע. זה נורא. אמרתי, אבל עכשיו אתה בישיבה כמה? שנתיים שלוש. מאז הלכת? לא. נו, אז נגמר. נמחק אחת. אתה תאחור. אחרי כמה חודשים הוא בא אליי. עוד פעם נכשלתי. אני לא שווה כלום. אני עוזב את הישיבה. לפעמים אדם אומר לי שהוא עושה עבירה, אני אומר לו, לא נורא גם אני, אבל יש גבולות כמה. אמרתי לו, אתה גורם לי ביטול תורה עם השאלות שלך. אני עסוק, אתה לא רואה? אני פה, מכין ספר. הנה, אני אתן לך מתנה, הגיליונות של הספר, המתוקנות, איך קוראים לזה? לא, הטיוטה, משהו. אני נותן לך מתנה שתלמד. אל תבלבל לי, על כל עבירה קטנה תבלבל לי זמן, בזמן, בזבז לי זמן, אני אדם עסוק. אז מה, אז עשית עבירה וזה, לך מפה, קח את הספר. אחרי חצי שנה הוא אומר, הצלת אותי. זה שביטאתי זלזול בעבירה שהוא עשה. מה נעשה? נגיד לו, אתה נבלה? אז גמרנו. הוא עוזב את הישיבה והוא שוקע באותו עולם. כמובן, אפשר לדעת מתי מלמדים זכות, מתי לא. זה הכהן. הוא יודע. יש הנגע מבחוץ, אבל אולי זה לא נגע מבפנים. ואולי זה כן נגע מבפנים, אבל הנגע התרפא מבפנים. לגבי כללות הדור, זה מה שאמר הרב קוק. וראה הכהן את הנגע ותיאר את הנגע. למה הוא תיאר את הנגע? זה מוסבר בהרבה מקומות, במיוחד האיגרות לרב מילשטיין, שש איגרות מוסברות בספר הקטן. במרחקים תזכרוני. יש ספרים, הוא מדבר על דברים תיאורטיים ופשטים. שם מדבר למעשה. על זה. דבר גדול. לימוד זכות. רוח הקודש של הכהן. לא תמיד אפשר ללמד זכות. לא תמיד. ותימי הכהן, תיאר הכהן, תימי הכהן, רוח הקודש, נזכה לדעת ללמד זכות, עד כאן.